שלום ברכה לכולכם, בערב שבת שלום, נדבר השבוע על פרשת בלק. ובכן, בוא נחשוב על כך שיש פרשיות מועטות מאוד בתורה שנקראו על שם איש. אין פרשה בשם אברהם אבינו, לא יצחק ולא יעקב, אפילו לא פרשת משה רבנו. יש פרשת מתן תורה על שם יתרו, יש פרשת פנחס, הפרשה הבאה, והפרשה הזאת, פרשת בלק. ובכן, מי הוא אותו בלק שזכה שפרשה שלמה נקראת על שמו? במיוחד כאשר הגאון וילנה מסביר שהפרשה כולה מסוכמת לה בתוך המילה הראשונה שהיא בעצם שמה של הפרשה. אז מה הוא בעצם ומי הוא בעצם אותו בלק שכל כך חשוב לנו לזכור את קיומו ואת הווייתו בתוך הפרשה? אותו בלק היה בעצם מחשף שעסק בהרבה מאוד כוחות מאגיה שחורה. הוא היה מלך של מדיין והוא היה רק רואה כביכול ברוח קודשו, כביכול שזה בא מן הטומאה, דברים, ובנה לעצמו ציפור, כמו שמסביר הזוהר כזו, ציפור של זהב, אשר היה שם בלשון אמיתית של אדם שנפטר, מה שקראו בתורה בשם עדעוני, ובכך היה יכול לדעת כל מיני סודות, כי הציפור הזאת היה בכוח מגי לדבר ולומר לו כל מיני סודות. והוא בעצם המילה בלק ובלעם, בלעם הוא הנביא שבו הוא השתמש, ואומרים המדרשים שבלעם זה מלשון בלא עם, הוא היה שר בלי תיק, היה לו הרבה מאוד מצרות שרצו לחזר אחריו, כיוון שהכוח המרכזי שלו היה כוח הכללה. זאת אומרת, היה לו כוח נבואי אדיר כמו משה רבנו, שלא יאמרו אומות העולם אין לנו נביא כמשה, אבל הוא השתמש בזה בצורה מאוד מאוד רעה ומאוד מאוד שלילית, שלא לדבר על היחסי אישות שלו שהוא קיים ביחד עם אתונו, אז בכלל, אבל בלק זה מלשון בלק, אותו אחד שבא ללקק את דמם של ישראל, אותו אחד שבגללו עם ישראל בסופו של דבר, ביחד עם בלעם ועצתו, הפסדנו, נהרגו לנו 24,000 איש. מדוע 24,000 איש? 24,000 איש האלה הלכו בגלל שהם בעצם עסקו והתפתו ראשית לזנות, לפריצות ואחר כך לעבודה זרה. אותם 24,000 איש חוזר המספר הזה מספר פעמים בהיסטוריה. המספר הקודם היה כאשר יעקב אבינו מורה לבניו לא לצאת למלחמה נגד חמור ואנשיו ואנשי שכם, אבל הם כן עושים למלחמה והורגים 24,000 איש. אותם 24,000 איש, מסביר רבנו אריה הקדוש, מתגלגלים לתוך הנשמות בשבט שמעון. הם אותם 24,000 איש ועדיין הם נופלים באותו מקום וחוטאים גם בעבודה זרה וגם מתפתים לאיסור עריות בעין, לא באלף. אותם 24,000 איש אחר כך מתגלגלים כתלמידי רבי עקיבא ושם הם שוב נופלים הפעם בעניין של חוסר כבוד הדדי ולכן הם מתים ב-33 ימים של ספירת העומר. הדברים שלנו נראים כמאוד מאוד ברי מקרה, רק מקרה הוא, הרי מקרה זאת להיות רק מהשם או רק כמה שם או מרק של השם, אבל מקרה ודאי שלא, זה בעצם גלגולים של אותם נשמות שהשם נותן שוב ושוב ושוב צ'אנס לאותם אנשים. אנחנו יודעים שכתוב בתורה שבעל פה שאלוהם של אלה שונא זימה. הקדוש ברוך הוא שונא מאוד את הכוח הזה, וכתוב שרובנו, רוב בני אדם בעולם הזה נשפטים, כשאנחנו מגיעים לבית דין שמעלה, הדבר הראשון שנשפט עליו, הם בעצם איסו העריות, היום בדורנו, הדור מאוד מאוד פרוץ, והחוץ הזה הגיע גם לבית דרך כל אתרי, כל רשתות החברתיות, וכל ערוצי הטלוויזיה, שבעצם עץ הדעת טוב ורע. אנשים, כיוון שהצרכים שלנו בנויים גם מהוודאות וגם מהגיוון, אנשים אוהבים הרבה מאוד גיוון. הגיוון הזה יכול להיות בכך שכל יום תראה את אשתך לבושה במשהו אחר, שתצא איתה לקוס קפה, שתראה את עצמך בצורה שונה, שתבנה איתה דיאלוג שונה. והיה לי חבר בעבר, אחד מראשי ובעלי הרשתות הטלוויזיונית בישראל, שכל שבוע לוקח עם נושא עם אשתו כדי שיהיה להם על מה לדבר. על מה לעשות, יש כל כך הרבה עניינים מעניינים בעולם, למה דווקא להתפתות למקום הזה, שבו מפרגנים לנו, מחמיאים ומחטיפים לאגו שלנו, ואיזשהו אדם או אישה או גברת צעירה, הם אלה שיפתו אותנו להרוס את כל מה שכבר יש בידינו, משפחה, אישה, בעל, ילדים, כיוון בחיים,
בואו נתקדם עם הגיוון לכיוון הרבה יותר יצירתי ולא בכיוון הרסני. זה אחד המסרים החשובים של הפרשה, ועלינו לחלקי לכך לא רק בעצמנו, אלא גם בילדינו. אם ילדינו בעצם יתלבשו בצורה נאותה, אם אנחנו נאמר להם שכאשר בני ישראל יצאו מצרים לא שינו את לא לבושם, לא את שמותם ולא את לשונם. והלשון לא סתם נקראת לשון הקודש, אנחנו צריכים גם לשמור על הפה, גם לשמור על העיניים וגם לשמור על ברית הלב. זו תחילתה של הפרשה, זה אחד המפתחות הגדולים של הפרשה, ומכאן אני מזמין את כולכם לחקור, ללמוד עוד בכיוון הפרשה, ומי שרוצה להתייעץ, מוצאים כאלה ואחרים, הרי שאתם מוזמנים בכל אתר שאפשר. שבת שלום.